קוסטה, אתה רצית להעלות את הנושא של ה-Impossible Brief, הפרויקט הזה. המטרה של הפרויקט היא לעודד הגשת פרויקטים מחוץ לקופסה לצורך קירוב של עמים המסוכסכים. יוצרי שלום הוא דווקא עובד בתחום הזה. אבל אני מנסה להבין איך אתה רואה את ההצעה שלנו לפרויקט הזה Impossible Brief. חשוב ליזום הקמה של ערוץ משותף ישראלי פלסטיני בינלאומי ערבי עם אולפנים בירושלים, ביירות, דמאסק, רמאללה, סוג של גשר טלוויזיוני. זה אירוע מאוד מפורסם שהיה בסוף שנות ה-80. של מפגשים מצולמים בין רוסים בברית המועצות לבין האמריקאים. הם ממש עשו הד תקשורתי מאוד מאוד רחב. מה שצריך כדי ליישם את זה, זה לפתח פורמט לדיונים, להקים אולפנים וליצור אווירה כזאת שאנשים לא יחששו להגיע לאולפנים האלה, במיוחד בארצות ערב. בעלי דעה, פוליטיקאים הגיעו לאולפנים, יצרו קשר עם ישראלים וידברו באמצעים טלוויזיוניים. אם אני מבין אותך נכון, אנחנו לא הולכים לעשות את זה פוליטי או לקדם דעה אחת, אלא יותר, שזה מה שאנחנו עושים בפרויקט שלנו, יותר אומרים, בואו ניקח את זה מערכתי, בואו ניתן לכל הקולות להישמע. עצם ההידברות הזאת היא זו שצריכה להביא אותנו להכיר את אחד את השני, ולהבין את העמדות, בסופו של דבר אני שוב חוזר, אין מה לעשות, אנחנו צריכים להתפשר. כל סכסוך הוא על משהו, על איזשהו דברים ששתי צדדים עומדים על אותו מקום. מישהו צריך להתפשר במשהו אחד, ושני להתפשר במשהו שני. המטרה היא ליצור מקום שהאג'נדה שלו היא בעצם לחזק את הקולות המתונים, את הקולות הפנימיים, שיש להם אקטיביות של יצירת מציאות חדשה. טוב, ברמה האופרטיבית, מה צריך לעשות? אנחנו כולם יודעים שהכל יש. ציוד יש, קולפנים יש, אנשים יש, מים. אין גוף הפקה שיכול להרים את הפרויקט הזה, כי זה גם פרויקט פוליטי. אין מה לעשות, צריך ליצור תשתית שתאפשר ליצור קשר בין אנשי מקצוע בתחום טלוויזיה. מדובר בתקציב בסדר גודל של 10 מיליון דולר בשנה. שהוא לא רק בישראל, אלא לכל הפרויקט. יש דבר שאפשר לעשות את זה עוד יותר טוב. בואו בתוך הערוץ הזה, אוקיי? נכוון אותו לאוכלוסייה מסוימת, אוקיי? וניתן גם פרסומות. ניתן גם בתוך הערוץ הזה יכולת להביא הכנסה שבעצם תממן את הפעילות הזאת. אבל מצד שני, אנחנו יכולים להיות פתוחים, אמרנו out of the box, אז אנחנו לא צריכים את ה10 מיליון דולר, אנחנו צריכים את ה3 מיליון דולר, אפילו את ה1 מיליון דולר, בשביל להניע את זה, כדי שהפרויקט הזה בסופו של דבר יחסה חלק מהתקציב שלו, את כל התקציב שלו, על ידי הערכים הנוספים שהוא יביא. הדבר העיקרי זה הסכמה של הגופים רשמיים לדבר קיום הפרויקט. קודם כל, אני מדבר על ארצות ערב, כמו לבנון למשל. איך אנחנו יכולים, א', ליצור תקדים פוליטי לכך שהדבר כזה בכלל יתאפשר, וב', ליצור אווירה בטוחה לכך שבעלי דעה ופוליטיקאים הגיעו ולא יחששו לחייהם. אני לא מאמין שבמצב הנוכחי, בזמן הזה, כשמגיע משהו שהוא שיתוף פעולה עם ישראל, הוא לא דבר שיגרום לפלסטינאים, סורים, לבנונים לחשוש. יש חשש.
מצד ארגוני טרור, שינסו לחבל בפרויקט הזה, כי הוא איום אסטרטגי לכל הפעילות שלנו. יצירת קשר תקשורתית בין ישראל לבין בעלי דעה שהסכימו לדבר עם ישראלים, זה איום אסטרטגי על כל הפעילות הקיצונית, כי זה יכול לגרום ליצירת הבנה הדדית, דבר שעד עכשיו לא התאפשר משום שלא היה קשר ישיר בין העמים המסוכסכים. כל קשר ישיר היה רק בין המנהיגים עם חשיפה תקשורתית מסוימת. היום אנחנו דרך האינטרנט, אנחנו נמצאים בקשר עם פלסטינאים, סורים, איראנים. לא, אבל זה קשר בין הפרטים. זה לא קשר פומבי, לא קשר מערכתי, לא קשר מקצועי. זה דבר שהוא רחוק ממה שצריך להיות. הערוץ הזה צריך להיות עם כותרת בינלאומית. אני חושב שאנחנו בכל זאת, אבל צריכים למצוא את המקום שזה יכול לקרות, קודם כל. אנחנו עושים את זה. לא. זה הפיילוט. זה הפיילוט של הפרויקט הזה. לא, אני מדבר על ההצעה שלנו ל-Impossible Brief. אנחנו גם ככה מיישמים את הפרויקט הזה. בסדר, אבל עדיין אני מסתכל על זה בתור צ'אלנג', שאנחנו הולכים להציע הצעה. נכון. אז זהו. את הרעיון הזה, שיתפרסם במלואו, וגם בצורה מתוקצרת, מתורגמת, גם לערבית וגם באנגלית, אנחנו עכשיו מציעים את הפרויקט הזה. דבר ראשון ודבר מרכזי זה פורמט לדיונים, כמו שאנחנו עושים. אולפנים, גוף הפקתי מרכזי. גוף הפקתי מרכזי וגופי הפקה בשטח שכפופים לו, אווירה שתאפשר פעילות של הפרויקט הזה, אישור מדיני וביטחון למשתתפי הפרויקט. אני כאילו אומר, אוקיי, אם אנחנו רוצים לעשות מהפרויקט הזה פיילוט. כן. אנחנו יכולים ללכת ליישובים ערבים ויישובים יהודיים ולנסות לראות משהו כזה. או פלסטינאים וישראלים. פלסטינאים, פיילוט הכי טוב זה לעשות את זה ברמה. כשאנחנו מכניסים את זה, להכניס את זה את כל המזרח התיכון, לעשות את זה בסקייל יותר... זה רעיון מצוין. וניצור קשר עם גוף ישראלי רשמי. ערוץ 2. לא, ערוץ 2 לא ייקח את זה. מה פתאום? לא, אני רוצה להגיד לך שזה גם דבר שיכול לשבת על ה... זה לא צריך להיות קשור לשום ערוץ מסחרי, דבר אחד. אם אנחנו נקבל תמיכה של נשיא מדינת ישראל, שמעון פרס, אנחנו... כן, אבל אתה יודע, אני הייתי מאוד בהרבה מאוד פרויקטים. והשם של שמעון פרס עלה כמעט בכולם. וזה לא עובד. זה לא, לא ראיתי את זה עובד אף פעם. אז השאלה שלי זה, אוקיי, כשאנחנו רואים שמעון פרס, אנחנו עוצרים את עצמנו, אוקיי? או שאנחנו מחפשים מקורות שהם יכולים להיות מכל מיני כיוונים. לא דווקא מישות פוליטית או ישות סמלית כמו... בוא נעשה דבר כזה. בשביל פיילוט אנחנו לא צריכים מקורות. אנחנו צריכים לגיטימיות. לגיטימיות בינלאומית ובינלאומית. כבר עכשיו אנחנו מייצרים תכנים. מהלך השני זה באמת לעודד את היצירה של הגוף המקביל בצד הפלסטיני. כן, אנחנו יכולים לפרסם הודעה. להגיד שאנחנו מחפשים קבוצת הפקה שתעשה דברים דומים. ניפגש איתם, נסביר להם מה אנחנו עושים. לראות איזה מעניין אותם. אנחנו התחלנו 2-3 אנשים, גם היה התחלנו 2-3 אנשים. אז נעשה את זה. אז בואי נסכם. טוב, הדיון הזה עכשיו הוא איזשהו מטריאל ראשוני בשביל פרופוזל. ובאופן עקרוני, לקחת את יוצרי שלום, ובעצם לנסות לשלוח את איזושהי הזמנה בערבית, ולראות אם יש קבוצה פלסטינאית שמעוניינת לעשות דבר דומה. טוב. כאילו זה, אבל אני חושב שלפני שעושים פרויקטים משותפים, צריך למנות capacity פלסטינאי. זאת אומרת, קבוצה שיכולה להתארגן באופן דומה לנו, ברמאללה, אוקיי? וכשהם הגיעו למסה קריטית, הם בעצם יהיו בשלים כבר לעשות פרויקטים יותר גדולים ויותר גדולים. טוב. תודה רבה. תודה.